אקריא לפניכם את מגילת היסוד של מדינת ישראל, אשר אושרה בקריאה ראשונה על ידי מועצת העם. בארץ ישראל קם העם היהודי. המסגרת מזור רוחנית, הדתית והמדינית, בה חי חיי קוממיות ממלכתית, בה יצא מכסי תרבות לאומיים וכלל אנושיים, והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחים. ואחר שהוגלה העם היהודי לארצו בכוח הזרוע, שמרת האמונים לכל ארצות הזורה, ולא חדל בתפילה ומתקווה לשוב לארצו, ולחדש בהפרטו המדינית. מתוך קשר היסטורי ומסורתי זה, חתרו היהודים בכל דור לשוב ולהיאחז למולדתם העתיקה. ובדור האחרונים שבו לארצם בהמונים, חפצים, מפעילים ומגינים, הבריחו נשמות, הביאו שפתם לעברית, בנו כפרים וערים, והקימו יישוב גדל והולך, שליט על נשקו ותרבותו, שוחר שלום ומגן על עצמו, מביא ברכת הקימה לכל תושבי הארץ, ונושא נפשו לעצמאות ממלכתית. בשנת תרנ"ז, שתקרא בשם ישראל. מדינת ישראל תהיה תקופה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות. תשמור על פיתוח הארץ לטובת כל שושי
חופש דת, מסעול, לשון, חינוך ותרבות. תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות, ותהיה נאמנה לעקרונותיה של מגילת האומות המאוחדות. מדינת ישראל תהיה מוכנה לשתף פעולה עם המוסדות והנציגים של האומות המאוחדות להשמת החלטת העצרת מיום 29 בנובמבר 1947, ותפעל להקמת האחדות הכלכלית של ארץ ישראל בשלמותה. אנו קוראים לאומות המאוחדות ולקיים מדינת ישראל לתוך משפחת העמים. אנו קוראים גם בתוך התקפת הדמים הנערכת עלינו זה חודשים לבני העם הערבי שתושבי מדינת ישראל לשמור על השלום ולמכור את חלקם בבניין המדינה ולסוד אזרחות מלאה ששיבה ולסוד נציגות מתאימה בכל מוסדותיה הזמניים והקבועים. אנו מושיטים יד לשלום ושתשבות טובה לכל המדינות השכנות מאמיהן וקוראים להם שיתוף פעולה ועזרה הדדית עם העם העברי העצמאי בארצו. מדינת